שירין, סלמה, וואו, איזה חלל מדהים. כמה את משלמת כאן? אני לא משלמת כלום. כלום? אבא שלי קנה את הבית הזה מיהודי אחרי המלחמה. ככה זה, יש אנשים שיש להם את כל המזל עם נדלן. תגידי סלמה, מה הקטע עם הבורקה הזאת? זה... חיג'אב? לייק? אני לא יודעת, זה קצת מלחיץ. מה מלחיץ? מה, את כאילו... מתחזקת? זוכרת את הרזידנסי הפן ערבית לאדריכלות נאו-ערבסק שהייתי בה באלכסנדריה לפני איזה חודש? כן. פגשתי שם מישהו. בחור מקסים, מהנדס. היה לוקח אותי כל יום לראות את הפירמידות. זה היה ממש רומן על אמת. יום אחד התעוררתי במלון לבד והוא לא היה שם. פשוט נעלם. סלמה. התחלתי לשתות. כבד. גם הייתי הולכת הרבה למועדונים, את יודעת, הסצנה שם לוהטת. אבל שום דבר לא עניין אותי בשלב הזה, אפילו לא ידעתי מי אני. יום אחד, לקחו אותנו לשייט על הנילוס. אני זוכרת שהסתכלתי מסביב ואמרתי לעצמי, סלמה, את במקום הכי יפה בעולם, אבל את לא מאושרת. ואז פתאום שמעתי אותו. את מי? את אללה. אוי, נו באמת. מה נו באמת? מה, את לא מאמינה לי? את חייבת להודות סלמה שזה קצת מגוחך. ואומנות זה לא מגוחך? אומנות זה הכי מגוחך. אפרופו, מה דעתך על הציור החדש שלי? זה מעניין, אבל... זה בסדר, סלמה. אני קולטת שאת לא מתלהבת, בלשון המעטה. לא, לא, זה לא העניין, זה פשוט... זה בסדר, סלמה, אני בעצמי כבר משועממת מהעבודות שלי. בדיוק, השעמום הזה. על זה אני מדברת. נמאס כבר מכל המודרניזם הזה שהיהודים הביאו איתם מאירופה. הגיע הזמן שנתחבר לשורשים שלנו. בגלל זה את לובשת את הבורקה הזאת? זה חיג'אב. סלמה עליי. היי. תודה רבה, שוב. אנחנו, אני עמית, זה יואב, תוכנית מספר 11 של חתיכות. איתנו היום מוטי ברכר, שירין, סלמה, ומי זאת שם יושבת? זאת רות. רות היא גם כן משתתפת בהצגה, היא השחקנית שלצידי, מה שנקרא. שלום, נעים מאוד. נעים מאוד. רות. אתה קצת רחוק, אולי נתקרב לה. אוקיי. אופה, רות, טוב. לרות יש מקום לשפה, הבנתי. רות היא אורחת, אני לא קבועה בפורום כמובן. כשאת היית אורחת עם ג'ק אין דה בוקס, אז הייתי פה על הכיסא. אבל היה לך פוקס. הייתי בשד. אז כאמור, אנחנו תוכנית... לא יכולה להשים באפליה מגדרית. לא, זה סתם כאילו לא קשור למגדר. תפני אל איגוד הבובנאים הארצי ו... אני מצטערת, אני לא התכוונתי לעורר פה איזה מין אישו. זה בסדר. יאללה, יאללה.
אז כאמור, אנחנו תוכנית 11 של חתיכות, איתנו מוטי ברכר, זאת יעל בירנבאום, שעושה קצת בלגן היום. בלגן כבר היה בכל מקרה, לא מעט עד עכשיו. כן, שירה קמרד, האומנית השקטה, שגם... את מי את מעדיפה לצייר היום? את מוטי או את... רות. רות? את חושבת שאת מוטי, לא? כן, אפשר את שתיהן. אפשר את שניהן גם, כן. היו אמורים לבוא, להשתתף היום גם מלך התרבות, אבל מנסיבות טכניות, ועד עכשיו ליוו אותנו הרבה נסיבות טכניות לא פשוטות, אז בועם בוטל, במקום זה יש לנו רק את מוטי ורות. חבל, חבל, מת על מלך התרבות. אתם בעצם עכשיו... רגע, שנייה. נותן החסות שלנו יוליוס ביטרס, שזה כל מה שנשאר ממנו. לחוזל. כן. מה זה? זה משקה ירוק. אז בוא נמזוג לכולם. אז בוא נמזוג, תחגגו, זה מה שנשאר. מוטי ורות, אתם עכשיו בעצם בהצגה חדשה שנקראת רצפה מצוירת נוף לים. נכון. ואנחנו ראינו קטע מההצגה, שלמעשה ההצגה היא הצגה בתוך הצגה, אם אני מבין נכון. כן, נכון, אתה מבין נכון. בעצם אני ורות משחקים זוג ישראלי שחי בדירה יפואית, כמו שבעצם... משוקף גם במציאות. זאת המציאות שלנו. עם זוג גם במציאות. שחי בדירה יפואית. עם רצפה מצוירת? לא, לצערי לא. בלטות. ההצגה הבאה שלנו תקרא בלטה. אוקיי, ושתיהן? אז זהו, אז אנחנו משחקים זוג שחי בעצם בישראלי. זוג יהודי ישראלי שחי בדירה יפואית, ו... ואני תסריטאי, ורות היא אדריכלית שעובדת על פרויקט שיקום של בית שהוא חציו באוהאוס וחציו חיר בערבית. ואני כותב תסריט על סרט שמתרחש בבית כזה שהוא חציו באוהאוס וחציו חיר בערבית, במציאות שבה הערבים ניצחו במלחמה על הארץ. זאת אומרת שבעצם הסצנה שראינו היא סצנה שבין סלמה לשירין, שתי חברות, שירין היא אומנית שחיה בבית היהודי הזה, כן? אתה יודע, כמו שזה סטייל לחיות בבית ערבי, אז במציאות הזאת זה סטייל לחיות בבית יהודי, בית באוהאוס. במציאות הזאת גם היהודים הם מיעוט כאילו בארץ? במציאות הזאת גם היהודים הם מיעוט בארץ, ויש דמות נוספת שמצטרפת אליהם בהמשך, שזה אומר, שהוא... תראה אותו? הוא בעצם... משרבב שפתיים. מה זאת אומרת? אצל אומר. הוא משרבב. כן, הוא משרבב, יש בו קצת גם משהו כזה סנוטי כזה, הוא בא מברלין. כזה נתקע לו. הצלה מסמן להזיז אותו טיפה, שאפשר יהיה לראות אותו. הנה, שמתי אותו כאן, שאפשר לראות אותו. דומה קצת להרפד מרחוב סומסום. אז אומר הוא מגיע מברלין. כן, אומר בעצם מגיע מברלין, ואפשר, אולי אני אעשה לעשות ספוילר קטן, שבעצם הוא יהודי, הוא יהודי שקצת מסתברב כזה, כן? והמשפחה שלו עזבה לברלין, והוא בעצם חוזר לבית שהיה בית ילדותו. אז היהודים עוזבים לברלין בעצם, היהודים הם פליטים בברלין בהצגה? מפתיע, לא? מפתיע. אז כאילו יש גם מציאויות זה אותו דבר, זה מה שקורה? כאילו זה המשוואה? כן. יהודים חוזרים לברלין כאילו, כך או כך? כן, תמיד היהודים בסופו של דבר חוזרים לברלין, נכון? מהבחינה הזאת זה אותה המציאות, אבל גם אני חושב מבחינה אחרת זה לא שונה בהרבה. זאת אומרת, זה לא שאמרתי, אם הערבים היו בשלטון, אז זה היה נראה... פחות או יותר זה נראה... זה מזכיר את ה... יש נכבה יהודית גם כאילו בהצגה? רק שלא קוראים לזה נכבה בטח. אז איך קוראים לזה? אווה. לא משהו בשם ערבים. כן, היהודים לא נתנו בזה שמות. אבל, בפחות בהצגה. אבל כן, זאת אומרת, יש איזו התייחסות לחורבן. היהודי, הוא בעצם נושא איתו, הוא מפוצל, כי מצד אחד הוא יוצא עם שירין והוא נורא רוצה לחיות את הנורמה, ומצד שני הוא... זה הבית שלו, ואתה יודע, זה כאילו... עכשיו, גם לא ציינתי שבחלק התחתון של הבית, בחיר בערבית בעצם, שזה המרתף, שלא רשום בטאבו וזה, כאילו מין חלק נעלם כזה, משולש ברמודה כזה של הבית, אז יש שם השד של, של, של לוחם יהודי שהיה בקרב, שהפסיד את הקרב בעצם, והוא בעצם קוריאוגרף. זה לא בובה כאילו?
זה גם בובה. זה גם בובה. אני אולי בהמשך אנחנו נעשה גם קטע עם הבחור הזה, שהוא קוריאוגרף שנלקח למלחמה כשהוא עבד על יצירה ספציפית, ולפני שהוא השלים את הצעד האחרון של היצירה, הוא הרגו אותו. והוא מאז מתרוצץ שם בבית ומחפש בעצם את הצעד האחרון, את הגרנד פינאלי של הריקוד שלו. אז ברוח ימינו נראה לך שההצגה תזכה לתמיכה של משרד התרבות? מה זה תמיכה היא פה מציגה, לא? ההצגה זכתה לתמיכה של, של, של כמה גורמים. הם היו מודעים להפסדים. כן, אני חושב שזה שינוי מאוד חיובי, מה שקורה בו. זה מזכיר לי את הסדרה שעשו על הספר. שזה פעם ראשונה שקיבלתי תמיכה. כן, Mine in the Cast in the Eye, שהנאצים ניצחו בהם. יש, שמעתי על משהו כזה. אני לא מכיר את זה, אבל שמעתי. אז תכיר את זה, כי זה דווקא ראש טוב. לי זה... שמה בדיוק קורה שם? שכאילו סדרה שהנאצים ניצחו במלחמת העולם השנייה, וכאילו ארצות הברית נשלטת על ידי הנאצים. לא ראיתי את זה. זאת אומרת שגם אני לא ראיתי קצת, אבל לא... אבל לי זה הזכיר יותר את שלמה בר אבא בניסויים פיקטיביים. נכון, נכון. שהוא מתחזה לערבי ו... אני רק זוכר, זה קטע ספציפי מהסרט, שהוא פועל ומשהו עם אידית טפרסון. כן, שהוא מתערבים בנו. אז נתנו לך תקציב להצגה. כן, איך התחלת בכלל ב... איך התחלת בכלל להתעסק עם בובות? כאילו, אני יודע איך אני התחלתי להתעסק עם בובות, אבל... אתה מפתור את הבובות שלך. אני רק אשלים את מה שאמרתי קודם. כן, נתנו לי תקציב להצגה. אני חושב שזה חומר מעניין. זאת אומרת, זה חומר שהוא... לא, החומר עצמו מאוד מעניין, אבל יש בהיפוך הזה איזה ניסיון לאמירה פוליטית. איזה? אני יכול לתת לרות קצת לנוח, נראה לי שהיא קצת עייפה. כן. היא עייפה, נכון? כן, מעדיפה. לא עשתה כלום עכשיו. לנמנם. כן. אתה מציב אותנו בנעליים של האחר, אתה יוצא איזה היפוך, לא? בא להמחיש את הכאב או את המבט של הצד השני. נכון, אבל זה לגמרי אובזרבטורי, לא? זה כאילו... זה מין סבבה, אז אני נותן את המבט את האחר, אבל... אתה מבין את השאלה שלי, מה האמירה, זאת אומרת, מה... למה? קיבלת, הגשת פניות לקרנות והם סרבו או משהו? קיבלת תמיכה, מה? לא. לא. הכל כאילו... בסדר. רגע, אבל לא... למה בעצם מבובות? למה פשוט לא לעשות הצגה? עם בני אדם? קודם כל אני עובד עם בובות. אז אני עובד עם בובות שנים, זה טריטוריה. אבל אתה גם שחקן בתיאטרון לא של בובות, נכון? לא. לא, זאת אומרת, אני... אתה משחק כאילו ב... אני לא משחק בתיאטרון... לא, אתה משחק בסדרות, אתה משחק אותה רגע. יצא לי פעמיים לשחק בסדרות, וזה בדרך כלל, לא בדרך כלל, בדרך כלל. מתוך הפעמיים בדרך כלל הייתי ב... בדוס, כן. הייתי עוד בטייפקס דתי, ואני לא יודע למה, אבל משום מה, כשנלקחתי למיינסטרים, זה היה באמת בתקן דתי. יש לי אח שהוא חרדי, והוא... כשהוא פגש אותי, הוא אמר לי, מעניין שדווקא את התפקידים האלה. אוקיי. אבל אני... רוב המופעים שלי הם כן מערבים בובות בצורה זו או אחרת. אני עושה גם קצת, זאת אומרת, אני עושה נדבך מהיצירה שלי, הוא גם סטנדאפ, אבל גם שם לפעמים בובות נדחפות פנימה. כמעט תמיד. איך הגעת לבובות? האמת שהתחלתי את הדרך בתור, במשחק, זאת אומרת, התחלתי ללמוד בניסן נתיב, עזבתי במהלך השנה הראשונה ומהר מאוד פשוט בניתי בובה. ראיתי קטע בחיי הכפולים של ורוניק, הסרט, הקטע הזה עם הבובה, וזה מאוד הדליק אותי. ואמרתי שזה משהו שנראה לי שיהיה לי טוב להתעסק איתו, ואז מאז זה כאילו תמיד... אז אתה גם בונה את כל הבובות האלה? אז אני גם בונה את כל הבובות, ובקשר באמת... מעבר לזה שזה העיסוק שלי ואני מתעסק בבובות וזאת הסיבה שיש בובות בהצגה, אני חושב שזה גם, זאת אומרת, יש גם משהו מבחינת הפנטזיה של בן אדם, כי הרבה חשבתי על זה, זאת אומרת, זה גם נובע באמת מהחיים ביפו, כשאתה מסתכל החוצה מהחלון ואין מה לעשות, אתה רואה ערבים, אתה רואה יהודים, וכאילו, אתה יודע, אתה הולך לסחור דירה ופתאום הלנדלורד שלך יכול להיות מישהו ערבי, וכאילו קצת יש מין מציאות שהיא... לא ברור פה מי מתחנף למי ובאיזה קטע,
וההתעסקות עם זה, שהיא התעסקות של פנטזיה כזאת, של מה היה קורה אם היה הפוך, ומה, זה מאוד התלבש לי על בובות. וגם של המישהו שזה הפנטזיה שלו, והוא מנהל את העניינים, גם שמתם לב, ההצגה היא בעברית, היא לא... זה לא שיש פה איזה... זה לא פאודה, כאילו, לא... לא תרגם כאילו מצבית. כן, אבל מבטאים כאלה... סיבה, מבטא צרפתי. כן, יש לה מבטא צרפתי. זה היה מבטא כזה, הרצליאני סטייל. נכון, היא כזאת... זה נכון. טוב, בוא נרים כוסית קודם כל. חריף. מהמשקיע הירוק. משקיע הירוק. רוצה לשמוע? בוא נשים לך עוד קצת. באמת? כן, אני כוח, כן. זה בסדר, יעל תרומלית. אוקיי. אז לתוכנית מספר 11, שהלוואי שתהיה גם תוכנית מספר 12. אבל רגע, למה אי אפשר לעשות כזה פאוזה ואז היא עונה שנייה? זה לא ככה עובד עם סדרות? אבל למה כבר עונה שנייה? עוד לא מיצינו את העונה הראשונה. כמה פרקים יש בעונה הראשונה? כמה שאני רוצה. אנחנו לא נותנים תשובות לזכייניות, זה היתרון שלנו. אתם שתיתם כבר, גיל? אנחנו שתינו, כן. אני לא שותה. הוא לא שותה, וגם יעל לא שותה. אני שותה! היא לא שותה. כאילו שתיתי, אגרתי מזה שלום. לחיים. אולי רות רוצה? זה מסוכן? לא, לפעמים גורם לעיוורון. זה ממש טוב לעיוורון. טוב, חצי חרשות כבר יש, אז אני קצת, השמיעה נחלשת, אבל חבר שלי היום אמר לי שיכול שזה דונג באוזן. כן, ככה, לך לניקוי אוזניים. כן, זהו שהוא היה היום. בדיוק. הוא מוזיקאי, אז בכלל... טוב, לחיים. לחיים. שומע עכשיו מוזיקה. ואיך היחסים שלך ושל רות משתלבים בתוך ההצגה? היחסים שלי ושל רות, אז ככה... קודם כל... היות ואנחנו חיים שם בתוך ההצגה ביפו, אז יש איזשהו דיבור עם הסביבה החיצונית שמחוץ לדירה שלנו. אם זה קולות של מואזין שנשמעים ברקע וההתייחסות שלנו לזה. וגם פעמונים של כנסייה. וגם זהו, שלא של פעמונים של כנסייה, למרות שכן מהדירה הקודמת שלי שמעתי גם פעמונים של כנסייה. היה איזה מין מלחמת דתות מעל ה... כשאני עברתי כאילו ליפו. מה, גם בקיוסו? לא, לא זאת. יהודה ימית? כן, שם, ואז שם שומעים באמת גם וגם. אז כן, נכון, זה היה, אבל אצלנו, בהצגה אין פעמונים של כנסייה, יש רק מואזין. כי זה לא באזור. באזור אחר. זה מעניין. זה מעניין, יש כאילו, יש הרבה קהל שמבוגרים לתיאטרון שבוקות, כי בדרך כלל זה מתקשר בדרך כלל להצגות לילדים. לילדים. תראה, אני לא יודע אם יש הרבה קהל להצגות של בובות באופן כללי. אני חושב שתלוי בהפקה, אתה יודע, נראה לי כמו כל תיאטרון. יש חפצים כזה, לא? זה גם חשוב בזה. כן, יש תיאטרון חפצים, אבל באופן כללי זה פרינג', זאת אומרת, זה שוליים. למזלי, במקום שאני מופיע בו, אין מקום להרבה קהל בכל מקרה, אז הרבה קהל שמגיע ממלא את המקום. שזה תיאטרון החנות. זה רחוב העלייה. רחוב העלייה. 31. רחוב העלייה 31, מקום מגניב מאוד. וגם אני יכול להגיד שזה מאוד גם מתאים לקונטקסט להצגה, כי ההצגה אמורה להתרחש בכל מקרה בסלון של שני אנשים, והבובות הן גם קטנות, אז כדי לראות אותם אתה לא יכול אולם גדול מדי. עכשיו, אני יכול גם להגיד שבתוך ההצגה, חלק גדול זאת אומרת, הסיפור הוא סיפור הרקע של ההצגה, אבל חלק גדול מהדילמות שמועלות בהצגה זה פשוט דילמות של נניח זוג שמתעסקים, שאחד מתעסק ביצירה, או ששניהם בצורה מסוימת מתעסקים ביצירה, והם דנים על זה, ואינטראקציה כזאת. לא רק פוליטיקה. למעשה הפוליטיקה היא מין סיפור מסגרת שעוטף את הכל, זאת אומרת, זה המצב הנתון. כמו בעצם החיים שלנו, שבעצם בחוץ הומי הסער, ואנחנו פה יושבים ועושים תוכנית רוח... ברוח המשקיע הירוק הזה. טוב, אי אפשר להתעסק בפוליטיקה יום וליל. נכון, אי אפשר. אבל אי אפשר להתעסק ביום וליל, אבל זה בכל זאת עוטף אותנו כל הזמן. אנחנו כנראה... אי אפשר גם להתחמק מזה. אי אפשר להתחמק מזה, נכון. זה פשוט נמצא שם. אז בעניין הזה אני אומר, לא צריך להתעסק אינטנסיבית בדבר. מספיק שזה כאילו, שיש איזו התנהלות כלילה כזאת, שזה כבר... שאתה מדי פעם צריך להגיד לעצמך, רגע, אבל בעצם זה קורה, משהו מזכיר לך שזה קורה במציאות הפוכה.
אבל אתה בעצם שוכח את זה, כי אתה שוקע באיזו עלילה שהיא על גבול הטלנובלה. אני מקווה שאני מבהיר את עצמי, כי אני ממש חלש באלכוהול. זה כבר השפיע עליך. הוא כבר קיקט אין, כן. אז זה נחמד, זה בסגנון טלנובלה, כאילו כל ההתפתחות של ה... כן, זה נע בין טלנובלה עם תת של אימה כזה, בגלל השד למטה, אבל מין אימה כזאת קומית כזאת, כאילו. גם הדמות של הרוח היא דמות שיש בה, יש בה מין הקומיות. יש בריטים? פחות. נשאר משהו מהבריטים? האם נשאר משהו מהבריטים? חוץ מזה שבאיזשהו שלב הם הולכים להביא דרינק, ואז היא מביאה איזה דרינק מחינאווי, דרך אגב חינאווי עדיין קיים במציאות הזאת, והיא מביאה דרינק מחינאווי, ואז הוא שותה את הדרינק, חיים. מי הבעלים של חינאווי שם ריאל שני? ואז הוא אומר... סייד קשוע. ואז הוא אומר, בציר 48, מאיפה השגתי יין כל כך ישן? ואז כאילו יש מוזיקה ספוקי, והשד מתעורר. אז כאילו 48 זה הזכור, זה הרמז לבריטים. כן, זה מה שנשאר לנו מה... אבל לא, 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 אין דיון על המלחמה, על האסון שהתרחש ב-48? המלחמה המדוברת שהפסידו בה את הארץ בהצגה הזאת זה לא ב-48. כי הבית היהודי היה צריך להיבנות. אז ב-48 היהודים ניצחו, וב-73 הערבים ניצחו. הטראומה המדוברת פה היא 73, שהיא גם הטראומה הראשית שלי, אני יליד 73. אז עד 73 כאילו הייתה מדינת ישראל, היה כיבוש. זה רעיון שמח, משום מה, לא יודעת למה. כאילו, האופציה הזאת, כאילו להציג את הסיפור, כאילו לעשות. לא יודעת, האופציה של לשנות את המציאות הפרובינציאלית של ישראל, לשתיצה, זה נחמד, כאילו. הצגה קודמת שלך, או לא יודע, מהאחרונה, הייתה עם אלועד נערים, נכון? נכון, עשיתי הצגה שנקראה קוריאוגרף, אוטוביוגרפיה, ביוגרפיה דמיונית של קוריאוגרף ישראלי ידוע, שהייתה מבוססת באופן מאוד מאוד רופף על חייו של אלועד נערים. אגב, היום שמעתי אותו ברדיו, נסעתי לבית שאן, ואז אמרו, רינו צרור בגלי צהל אמר, ועכשיו נדבר עם אוהד נערים, ואמרתי, וואו, כאילו, רינו צרור ידבר עם אוהד נערים, והיה שם לי שיחה, מה זה הזויה, כאילו, יש שם המון רדיו, ורינו צרור כזה, קצת רף כזה בסגנון שלו, נכון? אומרים כזה, אבל בעצם, מה זה גגה? תסביר לי על גגה. ואוהד נערים אמר, גגה, אז ברצון, ברצון רינו. זה היה כאילו שני עולמות נפגשו לי באוטו. איך הגעת לעסוק דווקא באוהד נערים? כמו שתומר היום, אני אגיע לעסוק באוהד נערים. מה אתה אומר על הצלחת הסרט על אוהד נערים? אולי זה הזמן להחזיר את ההצגה גם. יכול להיות, אני לא יודע. האמת שאיך שאני הצלחתי, כאילו איך שהגעתי לעסוק באוהד נערים, זה ממש לא קשור לסרט, אבל אני חושב שזה גם לא היה אז, כאילו, לפחות לא שמעתי על זה אז. זה היה ממש קטע של... הערה כזאת בבית, שאני מסתובב לפעמים וחושב על מה לעשות הצגות, ואז אמרתי, אוהד, ההצגה. אחרי זה שיניתי את זה לקוריאוגרף, כי פחדתי שיתבעו אותי וכאלה דבר. והוא ראה את ההצגה? לא, אני חושב שזה הובא לידיעתו, אני חושב שאני יודע שזה הובא לידיעתו, אבל... לא הזמנת אותו? לא אישית, לא. לא, קצת כזה הייתי, לא יודע, הייתי קצת נבוך נראה לי או משהו כזה, הייתי כזה עם O, אתה יודע, באנגלית יש O. אז גם שם בעצם אתה בורא איזשהו עבר היסטורי, פיקטיבי. כן. אתה אוהב להמציא את העבר מחדש. בקטעים מסוימים, בקטעים שאני עושה סטנדאפ זה יותר אוטוביוגרפי. שום דבר לא מומצא והכל מהאמת, מהמציאות. חוץ מהבובה שמלווה אותך. כן. אז בואו נכניס אותה לשיחה, לא? ברור. יש לכם מה להגיד? יש לכם מה לשאול אותה? כן, איך זה לעבוד עם מוטי? לא פשוט. כמה זמן אתם ביחד? בואו נחשוב. לדעתי שנה? מה? זה הרבה. זה לא כזה. זה הרבה בזמן בובות. זה נשמעת כמוך, אבל... הם הפנימו אחד את השנייה כבר. מהר מאוד, מהר מאוד. החיים לא פשוטים עם מוטי, אתה יודע, זה קצת מוזר. לפעמים השכנים שומעים אותי מדברת לעצמי, זאת אומרת, אני מדברת עם מוטי, אבל הם חושבים שאני מדברת עם עצמי. מה עוד ביזרי. מי לובש את המכנסיים בבית? מוטי, כמו שאתה שם לב, אני יותר בעניין של שמלות.
אבל אם אתה שואל מי באמת לובש את המכנסיים בבית, אני. ולפעמים יש לי גם בן זוג שהוא בובה, אוקיי? שלישייה, אז... זה כבר נהיה מעניין. כן. כן, מוטי לא זורם עם שלישייה, אבל... זה מאחורי הגב, כאילו. בוא נאמר שהבן זוג הבובה שלי מאוד מאוד לא אוהב את מוטי. זה לא צ'אקי הבובה הרוצחת, נכון? מה? זה לא צ'אקי הבובה הרוצחת. למה אתה מדבר אליי ומסתכל על מוטי? אני מבולבל לגמרי. למרות שלא שתיתי מיוליוס ביטרס. לא צ'אקי? לא, לא צ'אקי. מי זה צ'אקי? צ'אקי, הבובה הרוצחת. אחרי זה אני אראה לך. טוב שאתה לא מראה לה באמת את צ'אקי בבית, לא לתת רעיונות. נכון, זה השראה. כן. לא טובה. טוב, זה הזמן אולי לעבור לפינה הוותיקה בתוכנית. פינה שמלווה אותנו מהתוכנית השלישית. שלישית? שלישית. עברנו דרך ארוכה. עברנו דרך ארוכה עם מאמי, כן. איך קוראים לפינה? זקן מדי לרוקנרול, צעיר מדי למות, פינתו של עמי שלב, הפינה הידועה והאהובה. בואו נתחיל. בואו נתחיל. ערב טוב לכולם, והשבוע, תקליט השבוע הוא Heart Like a Wheel של לינדה רונסטנד, וזה התקליט החמישי שלה. והוא זיכה אותה בפרס גרמי באותה שנה. עכשיו, אחד הדברים המעניינים בתקליט הזה, זה שהוא נכנס לספריית ההקלטות של דברים שהשפיעו על אורח החיים האמריקאי, זה התקליט. ומתוכו נראית You're No Good. אז שיהיה לנו שבוע טוב. You're No Good. Feeling better now that we're through. Feeling better cause I'm over you. Learn my lesson, let your scar. Now I see how you really are. You're no good, you're no good, you're no good. Baby, you're no good. I'm gonna say it again. You're no good, you're no good, you're no good. לקוקרצ'ה, לקוקרצ'ה, צ'קה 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 צ'ה. לקוקרצ'ה, לקוקרצ'ה, צ'ה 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 צ'ה. אוקיי, שוב אנחנו כאן בתוכנית ששכחתי את שמה. חתיכות. חתיכות עם עמית יצקר ויואב טל. חתיכות, ולא בכדי היא נקראת ככה. כי יש כאן את יואב ועמית ושלוש חתיכות. ומוטי. מוטי, איך אתה? סבבה. מוטי סבבה. כן, איפה היינו? מחול, אוהד נערים. אתה רקדת בעברה? ערבים, יהודים. רות רקדה בעברה? אני רקדתי, כן. רקדתי באנסמבל אפרוחים בעמק ישראל. אני מהעמק. הייתה תקופה שכן היית עם, הופעת עם אנשים או משהו, לא? היה מיכל... מיכל מקרסקו, הסתכלת בהצגה הקוריאוגרף. וגם רות, האמת, השתתפה בהצגה. אז מיכל ורות היו ביחד? מיכל ורות היו ביחד בלהקה. ולא הייתה קינה ביניהם כאילו? הייתה קינה ביניהם, היו מהם המון אנרגיות שליליות. אני חושב ש... רות ניצחה. כן, בסופו של דבר אחת נשארה על הקרשים, כמו שאומרים.
וזאת רות, והאמת היא שגם בהצגה הזאת באמת יש הרבה מאוד דיבור על מחול, גם הדמות של השד הקוריאוגרף שעוד לא ראינו אותו פה, וגם רות מסתבר שהיא גם כן יודעת לרקוד. אפילו יכול להראות קטע, אבל אנחנו צריכים לעמוד בשביל זה, ו... אז, אם זה אפשרי זה לעשות אפשרי, זום אאוט. זה אפשרי זה... לעשות זום אאוט, אם תעמוד פה טיפה יותר קרוב. בעצם עלינו על פרט אפל, שאתה ממחזר בובות. אני, זה לא פרט אפל, אני מאוד גאה בזה, זאת הלהקה שלי. וכמו שתגיד לאוהד נערין, אתה ממחזר רקדניות. הן הולכות איתי תקופה, זאת אומרת, אלה יחסית חדשות. אבל בובה מהרגע שהיא נכנסה ללהקה, היא צצה ומופיעה שוב ושוב בכל מיני וריאציות. אגב, שמות, גם... אז באיזה שמות עוד רות הייתה קיימת? לא, זה השם של הרות. גם ביועד נערים וגם בזה היא הייתה רות לאורך כל הדרך. לא, היא הייתה נקראת שרון. זה רק שם מקצועי, זה לא... לא, לפעמים יש זה, אבל למה, אני לא שיקרתי, כי מאחורי הקלעים בחזרות אני עדיין קורא לה רות. נניח אני אומר, אמרתי למיכל, תביא את רות, ואז אני, כשמתחילים את הטייק, אני קורא לה שרון. כי לשחקנית קוראים רות, אבל התפקיד זה שרון. נעשה עכשיו על עוד דוגמאות של בובות, אבל גם למשל בהצגת ילדים שאני עושה, אז גם הבובות למבוגרים משחקות בהצגה לילדים, זה לא ש... ואתה ממש אנסמבל במזוודה כזה. בעצם מונופול של... סטודיו עכשיו, אבל... שתלת על כל השוק של... שוק הבובות הוא... בסוף זה יסתיים בחנות בכפר גלעדי. רגע, אז בוא נראה, אפשר לראות... אז בוא נראה את הריקוד. אז כן, אוקיי, את המוזיקה כנראה אני צריך לדמיין. אז אולי... תמרן לגן? את כאילו יש לך פה משהו של נגין? אפשר לשים בה את הדביר. אין לי כוח להזיז את הידיים יותר מדי? אני כאילו קצת עייף. אז לא, לא, לא חובה. לא, אבל באמת, אפשר לשים את השיר שאני פעם הייתי צריכה להעביר דירה, ויצאתי להפסקת אוטובוס כזה, להעביר את הזמן באוטובוס, ואז... ואז עכשיו הגעתי למוטי או משהו, לאיזו דירה, וכאילו הקלטנו, כאילו השתתפתי בהצגה. כאילו הקלטתי קול כזה לשיר של משהו של ההצגה. כן, אנחנו... זה יש אחרי זה בפלאפון, אפשר לשים ואז שתרקדו עם זה. אתם רוצים שנשים זה או ש... כן? כן, כן. אני חושב הטלפון לא עליי, אבל... הוא לא עליך. זהו, זה לא מסובך. בואו שנעשה כמה, אולי כמה... אז אולי תעשה כמה צלילים והוא יזור. דווקא זה שיר נחמד, אבל... נו, אז תביא אותו. הנה, זה פה. כאילו, זה לא מכון. אנחנו בתוכנית היום עם המון מאמורות טכניות, אז היא עוד מאמורה. זה לא מאמורה. נו, באמת. אוקיי, מוטי ורות בריקוד. איך קוראים לשיר? לשיר קוראים בעצם בברלין. ומאיזה הצגה הוא שלך? אני כבר לא זוכר, זאת אומרת, זה שיר שנכתב לצורך משהו, אבל אחרי זה פשוט הפך להיות שיר שמדי פעם מושר. מי שר? זה לשים את זה מהנקודה שזה נמצא בה או ש... לא, מההתחלה. אוקיי, מההתחלה. מי שר אותו? מה זה... רגע, מה זה מי שר אותו? יעל שרה. אני כרגע הסברתי, זה מועטי. זה דואט. זה דואט, ואני פשוט עשיתי משהו עבורי, ואני לא זוכרת בכלל מה הולך שם. ועכשיו פעם ראשונה, מאז לפני איזה 4 שנים שעברתי דירה, אני הולכת לשמוע את זה. אוקיי. גם אני הולך לשמוע את זה פעם ראשונה. אוקיי. אז אני מקווה שהריקוד... מה? אוקיי. אור, אם תוכל לפתוח טיפה את הפרנס. איכשהו יעל הייתה שכנה של כל האורחים שלנו. לא הייתי שכנה. איך מגביר את זה? שומעים משהו? תגביר את זה? אה. מישהו יכול להציג את זה קרוב למיקרופון. איך נפשו? אה, עם הפלאפון שלי זה יותר רגבי. שומעים משהו? גם מפה? לא, זה קשה ככה. רגע, שנייה, אני אנסה משהו אחר רגע. סליחה. את הפלאפון שלי, הנה כאן מגביר ממש חזק. אז אתה יכול לשים את זה? זה רק אצלו, זה לא מיוטיוב או משהו כזה. אופה! Oh,
זה ממש איתור... לוהט. לוהט. זהו, היא בעצב. זה הדרך שלה לברוח מהמשך התוכנית. היא גרועה! היא גרועה! מה זה? אני ממש אוהבת איך שהרגליים שלה עשויות. כאילו, כל הרגליים. כמה הצגות עשית עד היום, מוטי? המון. המון? המון. countless. במשך כמה שנים הייתי עם בצמד עם עוזי רמירז פיינרמן. AKA פיינרמן. כן, אצלו זה היה. אצל עוזי בדירה. אצל עוזי בדירה, נכון, אצל עוזי הקלטנו. ואנחנו עבדנו שנים ביחד, היה לנו תיאטרון נודד, הסתובבנו ברחבי הארץ, הרכבנו הצגות ביחד, הצגנו בפורומים כאלה ואחרים. וזה בעצם היה ככה תחילת הדרך. ומאז באמת העליתי הרבה מאוד מופעים ובובות. אני לא זוכר אפילו כמה. ממש כמה עשרות? כן, הרבה עשרות אני חושב. וואו. כן. אז אחת לכמה זמן נמאס לך מהצגה אחת ואתה פשוט כותב הצגה חדשה? כן, אני אוהב קצב כזה מתחלף. אני מאוד מאוד אוהב לכתוב מחדש כל הזמן. למעשה ההצגה הזאת זה הצגה שאני עובד עליה, אני חושב הכי הרבה שעבדתי אי פעם על הצגה. ואני גם מריץ אותה, זאת אומרת, יחסית בתדירות גבוהה. קורה שאתה חוזר להצגה ישנה, שאתה מעלה הצגה מהאוב? לא. לא. לא, אני כרגע אומר לא, אבל נראה לי שלא. מה, אבל לא היית עושה עיבוד מחודש להצגה הישנה שלך? שנגיד עשית... רימייק עם בובות חדשות. הרעיון עלה פעם, נניח עם עוזי עשינו, אני חושב, כמה פעמים, שוב עשינו את שפם, נניח. היה לנו איזה מין הצגה שעשינו את שיער בעברית, כאילו את שיער שלנו, וקראנו לזה שפם. אז את זה אני חושב שאלינו, יחסית גם אלינו, זה היה מין הפקה מושקעת יחסית. אז היה איזה סוג של רימייק, גם זה היה אפשרי כל הזמן לרימייקית כזה. להכניס את תכנים כזה פוליטיים חדשים. אבל בדרך כלל לא. יש משהו בתכנים החדשים המתחלפים כל הזמן שאני... שהוא מאוד קוסם לי. וככה המוח שלי גם עובד. וכמה פעמים בדרך כלל אתה מעלה הצגה? או שאין לזה ממוצע? אז שוב, את ההצגה הזאת... כבר העליתי אותה איזה 7 פעמים, וזה הולך לרוץ עד הקיץ, ובקיץ זה יגוף בפסטיבלי בובות וכאלה. אתה מופיע איתם גם בחול עם ההצגות? בדרך כלל, נראה לי, משלב מסוים זה נהיה כאילו שנה להצגה. אתה רץ בדרך כלל שנה עם הצגה? משלב מסוים, בשנים האחרונות, לפני זה הקצב היה הרבה יותר מהם. ורק בארץ, או באמת שאתה מופיע גם בחול או במקומות כאלה? רק בארץ. הייתי בפעם אחת ברזידנסי בהודו, אז הופעתי שם. וואלה. בכמה מקומות. נחמד. כן. ראיתי תמונה שבפסטיבל, חתונה או משהו כזה, שאנשים היה להם מנורות רחוב על הראש, והם כולם הלכו כאילו בתהלוכה כזאת. הופעה שלי, איך ראית את זה? לא, זה היה פעם. חשבתי שאף אחד לא ראה את זה. לא. סתם, לא עושה שבוע. זה באמת תמונה אמיתית מאוד. והיה להם כזה כבל וכאילו חשמל והכל. כן, ההודו זה מקום שכיף מאוד ללכת להיות שם רזידנסי בתור אומן פרפורמנס. כי ההודים הם גם ככה בדלקה. אז אם הם גם צריכים לעשות אומנות עם זה, או אם נותנים להם לגיטימציה וכסף לעשות עם זה אומנות, אז הם בכלל נהיים כזה... וואנה, איפה היית בהודו? בדלי. כמה חודשים כאילו? 3 חודשים. וואו. כן, כן, היה כיף, אדיר, ממש. זה גם היה כזה התחככות ראשונה עם עולם האומנות, כי זה הזמין אותי לרזידנסי, עד אז פשוט הופעתי כזה בארץ, כאילו, וחשבתי שאני יותר בתיאטרון, ולא הבנתי למה זה לא עובר להבימה באיזשהו שם. למה זה נשאר בפאב של בוגי בן. זה כלכלי ההופעות האלה, או שהם משהו שאתה עושה פשוט בשביל לכיף, לעשות, כאילו? תראה, יש קצת, זאת אומרת, יש קצת כסף שנכנס לפעמים מהופעות, בעיקר אם זה דברים שהם מוזמנים, או תפורים על, או פסטיבלים. ועדי עובדים. זהו, שוועדי עובדים עוד לא, אבל... זה החלום, זה השאיפה. I'm getting there.
כן, למה לא? לא, אני רצינית, בדרך כלל באמת זה אז כאילו... ההורים שלי באו לראות את ההצגה, ואבא שלי אמר, זה יכול להיות בהבימה, עם שחקנים. למה? יש, הוא מתכוון כמחמאה, כאילו. כן. אבל אני לא מתפרנס מזה, זאת אומרת, אני גם, אני מורה, אני מלמד. מה אתה מלמד? אני לומד אמנות. בדגש מסוים על פרפורמנס כמובן. איפה? אני מלמד גם בתל מעלים, וגם בבית ספר תיכון ברנקו וייס בבית שמש, ובעוד כל מיני מסגרות של קורסים כאלה ואחרים. ויותר מבוגרים ויותר... מורים, גננות, כל מיני. אז מה הדרייב מאחורי כל העשייה הזאת, כאילו? מה הדרייב? כן, כאילו, זה לא כלכלי, כאילו, זה... כיף. זה כיף, כאילו. כן, זאת אומרת, זה... קודם כל זה מה שאני... זו שאלה שאני גם שואל את עצמי, אנחנו עושים פה את התוכנית הזאת בחללית, אני נכון. עושה סרטים עצמאיים, זה נכון. דברים שהם לרוב גם לא כלכליים וגם... קהל הוא, אתה יודע, מוגבל. ניסיתי לספר למוטי לפני שהתחלנו את התוכנית, שלא יודעת, מתישהו פתאום היה לי כזה, פתאום, חשק להכין פאה, וכאילו התחלת פתאום להכין פאה. כאילו, לא יודעת, פתאום יש חשק להכין, כאילו, ואז כזה... איך הכנת פאה דרך אגב? מהדבר הזה, אני מאוד אוהבת את החוטים האלו שסותמים צינורות שלא יהיה נזילה. אני אוהבת גם את הריח של זה, מין קש כזה. ואני אוהבת את הצבע של זה, והכנתי לזה, נראה לי אמא שלי זרקה את זה, איזה חוצפה, זה יצא ממש פאה גאונית כזאת, מי זרקה את זה? אמא שלי, נראה לי זה קצת מסריח כזה, לא יודעת, כאילו, אני אשאל אותה באמת, איפה זה? גם הכנתי פעם ספן, אני לא יודעת, לא ברור, פתאום יש כזה, כאילו, לא יודעת, כאילו, סתם, כי אני רואה אותך אם, כאילו, סתם אתה רוצה כאילו לעשות את זה, לא כל אחד יכול להבין בדיוק. לפעמים כאילו, את יודעת, לפעמים יש לי רעיונות למופע ואני יכול לעמוד מול ראי ולדבר ולהוציא כאילו טקסטים של הופעה ודברים כאלה או דמות או משהו כזה. ולפעמים יותר נוח לי להיכנס דווקא מהמקום של עבודה פלסטית, כאילו, להתחיל לעבוד על בובה וזה משקיט אותי לכמה זמן. ואני יושב, שומע מוזיקה, עובד על בובה, מוציא כזה את כל הפטישים שלי עליה ובצורניות. אני ממש יכולה להתחבר לזה, זה ממש כיף, תכלס. ואחרי זה, זה מוציא כאילו, מזה כבר נובעים, זה הרי כלי תמסורת כזה, אז מזה כבר יוצאים טקסטים, ונניח העלילה של ההצגה הזאת, זה נולד תוך כדי עבודה עם בובות. זה לא שישבתי וכתבתי כאילו... קורה הפוך שאתה משחק איתם, והן מדברות, הן מוציאות כל מיני דברים, כאילו... ואהבת בובות גם לפני שהכנת בובות? שיחקתי עם צעצועים עד גיל מאוד מאוחר יחסית. כוח המחץ וכאלה? זה G.I. Joe כוח המחץ? אז G.I. Joe. היה לי עם כל המפרקים וזה. אז זהו, שלנו לא היה, אבל היה חבר של אח שלי, היה לו חבר שהיה לו כזה, הוא היה עשיר כזה. אני היה, לי היה אוסף אדיר של... היית עשיר, אה? לא, הייתי עשיר. כי זה עלה מלא כסף. בזמנו אני זוכר, זה היה עולה ממש כאילו בובות כאלה של Masters of the Universe, שזה היה להיט. היה גם את החיקוי, היה את המקורי והיה את החיקוי. לא, אני הייתי קונה מקורים. זה היה מוכרו שזה היה עולה 8 שקל. וזה לא חוסכים. 8 שקל בובה. זה היה בובות כאלה של גברים שריריים כאלה. לא, אני מדבר על תקופה שקודם כל לא היה את זה בארץ. באמת לא היה את זה בארץ, גם הגדולים האלה מעולם לא הגיעו לארץ. הווריאציה הגדולה של G.I. Joe זה היה בגודל כזה. כן, זה היה כמו ברבי כזאת של... כן, זה לא הגיע. כן, זה נחשב יותר קול בובה גדולה, בשביל, כאילו, בשבילך, כאילו, הגובות הקטנות, זה לא יותר מגיע. אי אפשר לעשות אותם יותר מדי, כי הם פשוט כזה. כן, הגדולות זה סתם כזה. לא, הגדולות היו, היה להם מפרקים פול און, והם היו, היה להם אפוד מלא, היה שם דברים... אח שלי צב נינג'ה ענק, הפעם לא עברו מה לעשות איתו, לא, אני הייתי שמיע בובות קטנות. זה היה בובות ממש עולה. גם הגדולים. יותר מהברביות, ברביות גם, כאילו לא... אם אנחנו כבר מדברים על אנשים שמשחקים בחדרים שלהם, אז בואו נעבור לפינה של דניאל קוזניצקי, החבר שלי, שמבקר סרטים בחדרו הקאט. פינה קצרה בהיסטוריה. כן. אז יאללה, דניאל. 5 Easy Pieces עם ג'ק ניקולסון. זה יום אחד ג'ק, אז הוא עובד בפיצריה, הוא חותך את הפיצה במקום ל-6 או 8, אז הוא חותך את זה ל-5 Pieces.
ג'ק ניקלסון. חזרנו לתוכנית מספר 11. מה אתה חשוב? חזרנו לתוכנית מספר 11 של חתיכות. למי שסופר את הלקט. כולם סופרים את הלקט. יש פה את רות שקצת מאולפת. מה נסגר? רות לקחה קשה את היוליוס ביטרס, אני חושב, עלה לה לראש. או היחסים עם מוטי נהיו מתוחים, הריקוד הפתיע אותה, הגילוי שהיא הייתה פעם שרון. הרבה סודות אפלים נחשפו פה. אז מה, מה? אני חשבתי שאני בא לראיון קליל, ופתאום, אתה יודע, חשפתם פה אמיתות. כן, זה טיפול נפשי. אתה מופיע לפעמים כפסיכולוג, עם מקס הפסיכולוג, לא? יש לך גם את ההופעה כן, הזאת. כן, יש את מקס הפסיכולוג, שהוא בובה נוספת, שהיום הוא לא הגיע לכאן, כי הוא עובד עכשיו על מופע חדש, שהולך לקרות בבת ים. אני בעצם עכשיו נמצא בחממת האומנים בבת ים, ובמסגרת הזאת אני עושה מופע שאני קורא לו בת ים בטיפול, וזה אמור להיות גם סוג של טוק שוא, אבל שהוא טיפול פסיכולוגי כזה, שמקס כאילו מערך תושבים ו... אנשים הם מטפל בהם כאילו בצורה בידורית כמובן, אבל בסגנון המיוחד שלו. אתה ראית את מקס? אני ראיתי היית אותו... בטיפול? לא הייתי בטיפול, אבל ראיתי אותו עושה טיפול לאנשי מחול לפני 4 שנים זה היה בירושלים. ושוב אנחנו חוזרים למחול. נכון. אני חושב שיש פה איזה... המחול תראה, מלווה אני... אותך כשוב שני. יואב יצא עם... אני יצאתי מי שהייתה מנהלת האומנותית של הפסטיבל, שמוטי השתתף בו. אני חושב שהכל בגלל הפוינט דרך אגב, אני לא יודע אם ציינתי את זה מתישהו במהלך הזה, אבל יש לי פוינט כאילו בילט אין ברגל. אז אתה בעצם רקדן מתוסכל, מוטי. זה רץ את זה עם המשפחה, לכל הגברים יש. כאילו אני ואבא שלי. אז יש בך את הרקדן המתוסכל. כנראה שכן, אני לא כזה מתוסכל, אני רוקד גם לפעמים. מה, בהופעות? במועדונים, אתה יודע, כאילו... אוקיי, מאז הריפרף לא ממש פיזזתי, אבל... שגם הריפרף זה לא... לא, לא, היו רגעים, היו רגעים על הרחבה. אבל כן, אני רוקד פה, כאילו, משתדל לרקוד כמה שיותר. אני גם בכיתה, כשאני מלמד, אני מדי פעם עושה זמור. אבל לא כפרפורמנס. לא, לא כ... אבל אתה ממש הרקדת את רות עכשיו. נכון, עם רות באמת הרקדת היטב. כן, זה היה... תראה איך היא סיימה את הריקוד, כלומר. זה או מהסמים שנתת לפני... זה כמו בזבנק שכזה היו עושים... שלא יאשים אותך ששמת לה סם האונס במשקה או משהו כזה. אני מאוד מקווה שלא, אבל ימים יגידו. גם הכל מתועד. כן. אפשר רגע אחרי זה לעבור לגלות השנייה הזאת. אז מה, סבכתי, זה מה שאתה אומר פה בעצם. אז מה מתוכנן לעתיד? יש כבר את ההצגה הבאה שעומדת? אז זהו, אז יש את המופע של מקס שהולך להיות בבת ים. זה במקרו. במיקרו יש השבוע הופעה ביום טוב קפה. הקפה של בוגימן. הקפה של בוגימן בקרם התימנים. ושם אני עושה סטנדאפ. ויכול להיות שתהיה בובה אחת, שהיא פשוט חביבת הקהל בסטנדאפים שלי, סולימן הקטן, ויכול להיות שהוא יתארח. זה המופעים המתוכננים כרגע. ויש מופע שאני מריץ במוזיאון הרצליה, שהוא מופע לילדים מאוד מיוחד, שסוג שהבובות כזה פולשות למוזיאון, כזה סוג של... גם בחנות אתה מריץ איזה מופע לילדים כבר כמה זמן. נכון, נקנוקו. נקנוקו בקרקס, זה הצג, גם הצגה של ילדים שכתבתי, כי נורא רציתי שיהיה לי הצגה כזאת מגניבה לילדים. אז ביחד עם החבר'ה מהחנות, הרמנו את ההצגה נקנוקו, שהיא בעצם סוג של וריאציה להצגה שעשיתי בזמנו עם אוזי, בתיאטרון הנודד. אז הנה, אנחנו חוזרים, כן, אני לפעמים מחזר הצגות. לא, זה בטוב, זה לא בכזה, אוי, אתה לא... אבל בוא נאמר שהגרסה עם אוזי הייתה סוג של גרסת הסנף של מה שעכשיו אני מציג לילדים. התרקחת. התרקחתי. מה אני אגיד לך, יואב? I've gone soft. אוקיי, אנחנו הגענו לסיום התוכנית. בוא נראה את הסיור שלא הספקנו לצייר את רות. מאוד יפה, אני יצאתי מזה קודם. שירה לא הספיקה לצייר את רות. אני רואה את רות. אז בוא נראה.
אתה כמובן תקבל את הציור הזה, אחרי שתקבל הקדשה. וזה עם גרינסקרין מאחורה. אפשר להחליף את הרגעים. אפשר לעשות קלוז-אפ על התמונה. אז אנחנו נסיים, תעשה לנו עוד קטע קצר אולי, עם הבובות, אבל קודם כל בוא... יש זמן לעוד קטע? כן, יש לנו כמה דקות. יש כמה דקות, בהחלט. אז קודם כל אני רוצה להודות ל... אנחנו רוצים להודות למוטי שהשתתף איתה, שהתארח אצלנו, ולרות, ולשירין, ולסלמה, ולעומר, ולשירה, וליעל, ולעמי שלב, ולאור פרסט שצילם, ולאיריס דומני שנתווה, ולדניאל קוזניצקי שישב וצפה בסרט כלשהו, וכמובן לרנן מוסנזון, ולאילי ורדי, ויש פה עוד מישהי ש... נטע. נוגה. נוגה, סליחה. אז יאללה, טייק איט. אולי תספר קודם באיזה שלב זה בהצגה? זה בשלב שסלמה מגלה שיש מרתף גם למטה. והיא מסתכלת ויורדת. סלמה גרה בדירה ביחד עם... זה עשוי מכזה של... לא, היא לא גרה, היא באה לבקר. שירין גרה, זה הבית של המשפחה של שירין בעצם. אוקיי, אז היא עובדת למרתף. אי אפשר להמאם את האורותה. זה יראה גם פחות טוב, אני חושב, בווידאו. אז אולי תעשו אתם. וואו. איזה מרתף מדהים. סלמה! סלמה! מה זה? מי אתה? מה אתה עושה פה? אני חי כאן. זאת אומרת, אני... אפשר להפסיק עם אבו, זה בסדר כבר. זאת אומרת, אני מת כאן. מה זאת אומרת? זה היה הסטודיו שלי עד המלחמה. את מבינה? אני הייתי קוריאוגרף. איזה מלחמה? את לא זוכרת את זה, את צעירה מדי. אבל אני זוכר את זה כאילו שזה היה אתמול. 12 בלילה, בדיוק עבדתי על קוריאוגרפיה חדשה. כשהטלפון צלצל. וטוב שהוא צלצל, כי האמת שהייתי קצת תקוע, את יודעת, מנטל בלוק כזה. תוך חצי שעה הייתי בחזית. ואז... היריות, הפגזים! עכשיו, סאונדים של יריות ופגזים? היריות, הפגזים, המטוסים! ואני רץ, רץ בשדה! רץ בשדה! ואז אני רואה את הבור! הבור? הבור! זה דומה קצת לפרדי קרוגר. זה נכון. זה היה ממש כאילו סקרי שעשית את זה. זה היה בכלל... אז איפה היית מהבט? זה בעלייה. לא, זה דמות... בחנות. נכון, זה דמות שהתחילה בעצם אני... יש לי גם את הדמות הזאת. אוקיי, בלי בובה. בסדר? באמת היא שאני בכלל בובה. זה היה ממש ארדקור. נכון, זה היה במלחמה או משהו כזה. כן, וזה היה בדיוק בצוק איתן באמת, כאילו, או משהו. זה היה והיא עם הפרצוף ה... כן, זה היה... והיא הייתה, הדמות הזאת הייתה אמורה להיות גם בהצגה, אבל באיזשהו שלב... זה הצטמצם לזה. זה הצטמצם לכדי זה. זה די מאוד דומה. שאגב, הוא שוב כוריאוגרף, הכוריאוגרף כזה. אני זוכרת במורפל, מן הסתם, כי ראיתי את זה מזמן ופעם אחת, כאילו אז ופעם אחת, אבל זה כזה, מזבק! הוא ממש... אז כן, זה באמת אחד התהליכים ה... אחד התהליכים שעברתי בתוך ההצגה הזאת, זה באמת, זה התחיל מהזה, והייתי באמת עם הפרצוף וזה, ושוב הרגשתי שזה יהיה יותר נכון ל... ועכשיו אני קטן. אז מה זה שעבר? אתם מבינים, הוא לא הצליח להשתלט עליי כשהייתי גדול, אז הוא הקטין אותי! אבל אי אפשר להקטין אותי! יחי. אוקיי. נראה לי סיימנו, לא? כמה זמן עוד נשאר? יש עוד דקה.
עוד דקה. עוד דקה אני יכול לעשות גרסה שלי. אתה רוצה לעשות סטנדאפ קצת במשך דקה? יש לי גרסה שלי לניו יורק, ניו יורק, מתאים. אוקיי. Start spreading the news. Start spreading the news. I'm leaving today. Today. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. This vagabond. גם את יכולה לשיר שירה. לא, זה בסדר. אבל קוראים לה שירה. אבל השירה, נראה, אני קצת שתיתי מצטער. אז מה? ניו יורק, ניו יורק. כן, אה. תודה רבה לכולם. זה לא נורא שיש דממה בסוף, לא צריך בכוח. לא, מה, אפשר לשתוק, הפסיכולוג שלי כל הזמן אומר, אפשר לשתוק, זה לא מעט. בואו לשתוק. אה, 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 אה,